היי, הסרטון הקודם דיבר על שלבים של התנהגות, והסרטון הזה ידבר על עצם ההתנהגות עצמה, הנהגה עצמית, והקשר של טיב ההנהגה העצמית לדימוי העצמי. אז לאו צו אומר שלהנהיג את עצמך ולהנהיג קבוצה, זה דומה כמו לטגן דג, בזהירות ובמיומנות. במקום אחר הוא אומר שדימוי עצמי לבסוף משפיע עד כדי כך על הגורל שהוא נעשה הגורל. אז אם נשלב הנהגה עצמית מבפנים ודימוי עצמי שהוא גם מבפנים וגם מבחוץ, אז אם יש לנו לוקוס של שליטה פנימי, מרכז שליטה פנימי, ואם ניתן לדימוי העצמי הזה לנבוע יותר מבפנים, אז כמובן שנבחר בדימוי עצמי חיובי. ולגבי הנהגה עצמית אנחנו יודעים שנצטרך במיומנות ובזהירות, השתדלות, כן? עדינות, איזושהי עדינות מבפנים. לאו צו מדבר על זה שהעדין והרך מנצח את הקשה, את הנוקשה והחזק. אז הנהגה עצמית עם דימוי עצמי שבחרנו שהוא חיובי, זה איזשהו מתכון, אפרופו בישולים, טיגונים, איזשהו מתכון לחיים טובים. אז החיים הגדולים שלנו מורכבים מהרבה החלטות קטנות. ואם ניגש להחלטות הקטנות האלה בדימוי חיובי ובזהירות ובמיומנות, אז התוצאה, שזה בדומה לחדווה וקלקולוס, אפילו שהנגזרת שואפת לאפס, המעשה הזה הקטן, אם עשית אותו בצורה ראויה ועשית את המעשה הראוי במיומנות ומתוך הנהגה עצמית מודעת ואחראית, אז אפילו נוכח חוסר הוודאות האינסופי שבחיים, ההסתברות היא שהמעשה שלך יניב פירות טובים. אז החיים, הדרך הרוחנית, היא משחק אינסופי, אבל במשחק האינסופי הזה יש הרבה משחקים סופיים. דבר אחד ומאוד חשוב ששכחתי להוסיף, זה לגבי הנהגה עצמית, המרכיב של סובלנות. אז סובלנות, מיומנות, זהירות, עדינות ודימוי עצמי חיובי. תודה ולהתראות.